כן. שלום רב, אנחנו נמצאים כרגע על גג בניין ברחוב קליבנוב 1. אנחנו צופים על הנוף. אני רוצה בבקשה את תשומת לב כל הצופים להודעה מיוחדת. היום, ה5/7/1993, ט"ז בתמוז, תשנ"ג, נעלמו עקבותיה של גברת זיווה רוזנשטיין. בבוקר היום, כשרק הקיצה אימה ובאה למיטתה כדי להשקותה במנת הקולה היומית, מצאה זוג נעלי התעמלות מסריחות וקילו גזר גמדי מתחת לשמיכה. זיווה כבר לא הייתה שם. לפיכך, אנו פונים לקהל הרחב בבקשת עזרה. כל מי שראה את זיווה, שמע, ידע, ואיכשהו קיבל איזשהו מידע מהימן או בלתי מהימן עליה, או יודע משהו בדבר העלמה, מתבקש ליצור עמנו קשר מיידית. תודה. שלום, הגענו לבעל החינוך כדי להמשיך ולחקור בקשר להיעלמותה של זיווה. והנה אנחנו פוגשים פה חיילת. שלום גברת, חיילת, איך קוראים לך? כן, הפקד! שם! סליחה, אנחנו לא מטעם הצבא, אנחנו רק רוצים לדעת איך קוראים לך, אנחנו רוצים לשאול אותך שאלות. לא יכולה, אני מחכה למפקדת. מה את עושה כאן? קיבלתי לפני הקורס, בסוף הקורס. באמת? באיזה קורס היית? קורס הוראה. ואיך נהנית? 10. הסתדרתם החיילים או שהם הרביצו לך? משהו, אני בסחבגים מהשכונה. טוב, ולענייננו, בעצם לא רצינו לבוא ולשאול אותך את זה. יש לנו שאלה, אנחנו חוקרים אחר... חיילת, בבקשה, זה פה אנחנו מצלמים. אנחנו חוקרים על היעלמותה של זיווה, רצינו לשאול אם אולי פגשת אותה, ראית אותה? נעלמו עקבותיה. המפקדת? סליחה? זיווה המפקדת? כן, זיווה המפקדת. אני באמת היום, אני בחברות שלי מצאנו לו משהו בחדר עד שאנחנו קראנו למפקד שם, לא יודעים מה לעשות עם זה. מה מצאתם? מצאנו טאג שבא את החינוך, התחיל החינוך, טאג שהוא לא ממש חכום עד הסוף, הוא חלק חכום, וכתוב מאחורה זיווה. באמת מוזר, אז מה את חושבת? אני לא יודעת, אבל אני מוסרת לכם את זה בתור פריט, אולי זה יעזור לכם בחקירה איכשהו. תודה רבה. ביי! להתראות. החוצה! בואי נא! לא מים עמוקים! תראו החוצה! סליחה, המציל, סליחה? שלום. שלום, איך קוראים לך? אני המציל ג'וג'ו. ג'וג'ו, אנחנו אולי מפריעים לך, אנחנו מקווים שלא יתבע בינתיים איזה מישהו, אבל... בשטח, אל תהיו במתח. אז בזמן השאלות אנחנו מקווים שתסתכל בעין אחת על הים, בעין אחת על המצלמה. אין בעיה. יש לנו שאלה, אנחנו פה חוקרים על היעלמותה של זיווה. זיווה. רוצה לדעת אם אתה מכיר אותה. ואם ראית אותה אולי. לא. שום דבר, אני והיא כלום. למה? מה אתם מחפשים פה? תשמע, היא נעלמה וזה די מפחיד, אנחנו רוצים למצוא אותה. תגידי, אני נראה לכם איזה פגישה או משהו כזה? אני לא חושב שקרה שם שום איזה אירוע מוזר או משהו. אבל אם אתם ממש סקרנים, יש פה איזה כמה פרטים שמצאתי היום בבוקר ואין שום מושג למי שייכים. אפשר לראות? כן, אין בעיה. יש לנו פה זוג משקפיים חינניות, משקפי שמש, מה זה נראה לי מזן חרא? ומצאתי אותם כאן על הים, ויכול להיות שזה מישהו השאיר משקפי שמש, אבל אני לא יודע. אני פה גם מגבת שכתוב בנק הפועלים, אני לא יודע מי עושה את הפדיחות האלה, ללכת לים עם מגבת שכתוב בנק הפועלים, אבל זה כאן. ומצאתי כאן עוד משהו. אופה, אני רואה ש... זוג נעליים, נעלי טבע ירוקות. הם לא אמורות להיות בצבע בורדו? זהו, הם היו במקור, איך ידעת? הם היו במקור בצבע בורדו, אבל עם העצות בים, אתה יודע, מצאתי את זה אחרי הלילה, הם עשו ירוקות. עכשיו, אם יש איזה קשר או משהו כזה, אני יכול לעזור לכם, אז פשוט אתם רוצים את החפצים האלה? כן, תודה ג'וג'ו. אין בעיה. תבואו עוד פעם. צ'או. להתראות. ילד, שלום. ילד, סליחה. מה קרה? שלום. אנחנו מדברים מצוות חדשות, אנחנו רוצים פה לשאול אותך כמה שאלות, אבל למה אתה בוכה קודם? אני לא אוהבת לראות ילדים בוכים. הלכתי לקייטנה. נו, וזה נורא כיף קייטנה בקיץ, לא? קייטנת כפר גלים. ומה קרה? תירגע. יש לי מדריכה אחת. כן. מה זה מגילה? מגילה לך מדריכות נורא נחמדות בקייטנות.
דפי עבודה לחופש. מה זה הדפים האלו? ממתי נותנים דפי עבודה בקייטנה? אני לא יודע, מה אני חושבת שזה בית ספר או משהו כזה? תגיד לי, ילד, יש לנו פה איזו שאלה אחת שאנחנו שואלים כבר כמה אנשים. אתה מכיר אולי בחורה אחת בשם זיווה? היא נעלמה לפני כמה זמן, אנחנו מחפשים אותה. תחשוב רגע. נשמע לי נורא מוכר השם הזה. ילד, תירגע, זה מקרה הרבה יותר חמור מאשר הדפי העבודה שלך בקייטנה. אתה שמעת על בחורה בשם זיווה? זה כתוב כאן משהו. אתה יכול בבקשה לקרוא לי? כתוב עבודה מהנה. זיווה. זיווה! תודה רבה ילד, נורא עזרת לנו. איזה באסה. שוב אני כאן כבר 10 שעות ויש לי רק 2 שקל. לא נורא, אולי מחר יהיה יותר טוב. סליחה, פה מולך. להזמין משהו? לא, יש לי שאלה אחרת, אפשר? רק מעל 10 שקלים ולא כולל שירות. סליחה, זה בנושא יותר רציני. כן. קודם כל את מלצרית כאן, נכון? בטח שאני מלצרית. איך קוראים לך? שמי שרון, כתוב לי כאן כמו שאת רואה. כל מלצרית יש שם, אנחנו נורא מסודרים כאן בקבוץ. טוב, תשמעי שרון, יש לנו פה איזה בעיה. יש לי גם הגש. אני עורכת כאן איזה מחקר, נעלמה בחורה בשם זיווה. רציתי לדעת אם אולי ראית אותה, משהו עברה כאן. תגידי, נראה לך שאני סופרת אנשים כמו ג'וקים עוברים אצלי כאן אנשים. יושבים, לא משאירים טיפים, אני לא זוכרת אף פרצוף. אלא אם כן משאירים לי איזה טיפ שמן או משהו, אז שווה לזכור, אבל לפחות תגידי לי איך היא נראית או משהו, מה נראה לך... לא, תגידי לי איך... שרון, אל תיקח תקיפה, את גם נורא חומרנית, מה זה? תראה, הכסף כאן משחק תפקיד, אנחנו בקפולסקי כאן בשביל לעשות מיליונים. טוב, אז חוץ מהעסקים של הכסף בקפולסקי, אני אתאר לך את זיווה. כן, זיווה היא בחורה יחסית די נמוכה. נמוכה, אוקיי, נמוכה זה כבר משהו. יש לה שיער בלונדיני. בלונדיני זה כבר אחלה. עכשיו הוא מטולטל, די מטולטל, והוא... איתי או פרמננט? שרון, אני לא צוחקת כאן, זה מחקר פה. גם קטעים, וזה מדהים, בזמן. הוא מסופר, שרון, הוא מסופר בצורת קרה. אוקיי. עכשיו, העיניים משהו? העיניים שלה הם צבע כחול יפה, והיא חייכנית, כן. נחמדה. נשמע לי מאוד מוכר, ותאמיני לי, אף אחד כזאת לא עברה אצלי. שרון, אם זה נשמע לך מוכר, אז כנראה שבכל זאת יש משהו. נשמע לך אף אחד, אבל תשמעי, אם את פה מחפשת מישהי מוזרה, תאמיני לי, איזה מישהי באה לשבת אצלי, הזמינה גלידה עם קצפת. גלידה עם קצפת מנה רגילה, אתה יודעת, זה עם קצפת, אגוזים, פירות וזה. נשברת לך 5 פעמים, הריצו אותי למטבח, תחזירי את האגוזים. אמרתי לה, מה הבעיה עם האגוזים? הכי טוב, הכי טוב, הקצפת שבעוגה זה האגוזים. היא אומרת לי, לא, אני לא אוהבת אגוזים. אמרתי לה, תקשיבי, האגוזים, אני לא יכולה להחזיר את זה, זה כבר על הקצפת, אני מחליפים את האגוזים, מחליפים גם את הקצפת. וזה במטבח, אתה יכולה קריזה. נשברת, אנחנו רוצים לפתר אותי עוד מעט. באמת? אז אם את מכירה איזה מסובבת אחת שלא אוהבת אגוזים או משהו, היא החזירה לי 5 פעמים החזיר אותי למטבח. יכול שתשאיר טיפ או משהו כזה, למה מה? טוב, תודה שרון, עזרת לנו, ביי. אנחנו עורכים פה איזה חקירן. כן? את מוכנה עכשיו להפסיק לזוז? אני לא יכולה לך באמצע שיעור אירובי. 1, 2, בנות, עם כל הכוח! סליחה? קצת כושר לא יזיק לנו! סליחה? כן, בבקשה. אנחנו פה באיזה אמצע חקירה, אנחנו רוצים לשאול אותך. אנחנו באמצע שיעור, אתם מפריעים קצת. אם זה מאוד דחוף, בחורונת, זה נורא דחוף וזה רציני, את מוכנה עכשיו להפסיק? כן, בבקשה. יפה. אנחנו פה עורכים איזה חקירה. כן? נעלמה בחורה בשם זיווה. זיווה, לא מכירה אחת כזאת. את מוכנה שקצת להתייחס יותר ברצינות? כן, בבקשה. אני מתייחסת גם... נעלמה בחורה בשם זיווה לפני כמה זמן. זה נורא חשוב, את מוכנה שקצת להתייחס? כן. יפה. את ראית? כן. תודה רבה על התייחסות אחרי כל כך הרבה זמן. שלום טק. תודה רבה. אושר זה האושר, אנחנו והבריאות זה... טוב, סליחה, בחורה, זה ממש לא מעניין אותי. כן. את ראית אולי את הבחורה הזאת זיווה? זיווה לא מוכר לי שום דבר, למה? תנסי מה הקשר של זיווה ואליי? מה את מוצאת? תשמעי, היא לפעמים הולכת לחוג התעמלות. חוג התעמלות. ואמרתי, אולי אני אנסה אצלך. לחשוב, חוג התעמלות... משהו מוכר לי, זיווה מה?
רוזנשטיין. זיווה רוזנשטיין, לחשוב. שוב, זה קשה אחרי ממש גופני, זה קשה. אני רואה שקצת זיווה להתברז. רוזנשטיין, חוג. נשבעת לך? יש לי 17 בנות, היום הגיעו 16. יש מישהי שלא מפסידה שיעור. באמת? ואיך קוראים לה? משהו, זלדה... נו, בחורה, תן לנו זמן לזה. אולי זיווה, זה מישהי שבא בקביעות מתמידה. באמת? פעילות גופנית, זה אצלה בדם. אני אומרת לך, ברגע שנכנס לאג'וק הזה, אנחנו אנשים שההתאמנות זה אצלנו בדם, ברגע שזה נכנס לנו לשרירים, אנחנו לא גורמים לזה, אנחנו פשוט כל הזמן אורחים ומתאמנים ולא זזים, וזיווה היא אחת מאיתנו! באמת? וזיווה לא בא היום! וזה, מה זה מוזר לי? תשמעי, את היית האחרונה שנעזרה לנו פה לפתירת העלילה. תודה. אני מאוד מקווה שעזרתי. תודה. להתראות. צ'או. רואים אותי? ושוב אנחנו כאן על אותו גג בניין. שוב אנחנו, אני ואתם ועדשת המצלמה. לא השתננו, שום דבר לא קרה כמעט. אותו חיוך, אותה בלורית שיער. אבל יש חדש. אנשים רבים וטובים מכם עזרו לנו היום הארוך הזה בפענוח התעלומה. עם כל הרצון הטוב שהשקעתם וכל ממש הייתם 10, אני רוצה להודות לכם מקרב לב. התעלומה לא נפתרה בזכותכם, אמנם. אך בדיקות שונות בביתה של זיווה פתרו לנו את התעלומה. מה שקרה זה שזכור לכם הגזר הגמדי שמצאנו מתחת לשמיכה. זיווה כנראה התבלבלה בלילה בינה ובין הגזר הגמדי ונכנסה בעצמה למקרר. נעלי ההתאמנות המסריחות עדיין נשארו בגדר תעלומה, אבל וזאתי הבקשה הבאה והאחרונה שלי אליכם, כתבו עלינו לכתובת 2278 תא דואר 05 אזור חיוג תל אביב. תודה רבה לכם, אני מאוד מודה לכם שהייתם כאן איתנו היום. הייתם 10, עזרתם לנו, הוכחתם את עצמכם, אין כמוכם. אז צ'או צ'או, ביי ביי ומזל טוב. Somewhere over the rainbow, la la la, la la la, la la lay, lie, lie, la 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 la. What a wonderful view! Somewhere over the rainbow. Hi Maya. La la la. La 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 la. מזל טוב. ביי ביי.